אני רוצה להגיד שהסיעה המשותפת מגויסת גיוס מלא להגנת אום אל-חיראן. אנחנו קובעים כמטרה, לא רק בכנסת, גם מחוץ לכנסת, לסכל את התוכנית ולמנוע את הגירוש. אנחנו נשב בסיעה בדיוק כמו שעשינו עם ברבר. הייתה לנו ישיבה שבועית, ועדת ההיגוי, ועדת ההיגוי או ועדת ההכוונה בנגב, לג'נת אל-תוג'יה, באו לישיבות שלנו, השתתפו בהן, ויש הצעות רבות כיצד לעורר את זה במסגרת הכנסת. אני חושב, קודם כל צריך להציף את הכנסת בהצעות לדיון, אם זה שאילתות, ואם זה הצעות לסדר, ואם זה נאומים בני דקה. אני מציע שניקח לפחות חודש, לפחות, שנדבר רק על העניין הזה של אום אל-חיראן. אני כמובן לא ציינתי את הדברים המובנים מאליהם, עד כמה חשוב הנושא הזה. אנחנו צריכים להבין שזה מבחן. אם הממשלה תעביר את זה בקלות, הם יקבלו תיאבון ויתחילו לגרש יישובים אחרים. אם הממשלה תמצא, תתקשה, יהיו לה בעיות, אז היא תיאלץ לעשות חושבים ולבוא ולנהל מסע ומתן איתנו.